הלו חבוק, רוצה קצת חגיגה? פרלה בו פרנצה שלי, אה? אתה מחפש משהו מיוחד אולי? ברגע שבאת לכאן כבר הרגשתי שאתה לא סתם ילד, עיניים חלב בחור טוב, איזה סטייל בא לך לדעת מה עובר לי בראש, אז בוא וניגש לעניין, בוא תשתה איתי אולי איזו תוסי. אתה מעוניין, מה בדבר העין יאן, תקבל אצלי גוטה. אם אתה מעוניין יאן, יאן, מה בדבר העין יאן, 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 תקבל אצלי גוטה. תגידי, מה דעתך על איזה... מה בדבר ככה? בוא בר אליך את ה... ברגע שבאת לכאן כבר הרגשתי שאני מתבלבלת, ממש נופלת בחור טוב, איזה סטייל בא לך לדעת מה עובר לי בראש, אז בוא וניגש לעניין, בוא תשתה איתי אולי איזו כוסית.